אני לא עובדת בשיווק בקורס שלי, יש לי היום צוות שעובד בשבילי, אבל את משתמשת בכל כך הרבה טעויות קריטיות שאני הייתי חייבת לעשות פה סדר. אחד, את הכסף הגדול שלי עשיתי ואני עדיין עושה מהשליחות שלי, הצלת משפחות, הורים וילדים מגיעים אליי לטיפולים ולהדרכות הורים. הסטודנטיות שלי לא עובדות אצלי. אני מלמדת אותם להיות עצמאיות ולהרוויח כסף בכוחות עצמם, כי אני לא לשכת העבודה, אני מכשירה אותן מקצועית ועסקית לעבוד בתחום. שתיים, מה שמוביל אותי למה זה שיטת הפירמידה. אני מתה על אנשים שכותבים לי דברים בלי להבין לעומק מה באמת המונח הזה אומר. אז נעשה איזה אישור קו. שיטת פירמידה מתייחסת לאדם שמכשיר תחתיו אנשים שמוכרים את השירות שלו. הוא מרוויח והם מרוויחים על זה כסף. אני לא מעסיקה את מי שאני מלמדת, אני מכשירה אותן למקצוע שלהן, בדיוק כמו כל מכללה ומרכז הכשרות אחר. אני לא מרוויחה כסף על הכסף שהן מרוויחות, ולכן המונח פירמידה לא רלוונטי. ושלוש, לשאלת המאה, למה פתחתי את ההכשרה? פתחתי את הקורס לא כי אני לא מסופקת, אלא כי אני לא מוכנה להסתפק רק ב-700 משפחות בשנה, ואני לא מוכנה שיהיה בית בישראל שלא יקבל את העזרה שאני מציעה. אני לא יכולה לעשות את זה לבד היום, והדרך הכי מדויקת להגיע ליעד השליחות שלי זה להכשיר נשות מקצוע. אני לא מרוויחה על ההצלחות שלהם שקל, אני כן מרוויחה את הייעוד האמיתי שלי, לטפל ולעזור לכמה שיותר אנשים. 4. לגבי ההמלצה ללמוד תארים משונים, רמת המקצועיות בתארים היום כל כך נמוכה, רוב אנשים מתחום החינוך, עבודה סוציאלית וכו', ימצאו את עצמם בחוץ בלי שקל בכיס, וזה בעיקר כי אין להם שמץ של מושג. 1. איך לעזור באמת להורים ולהביא תוצאות, כי מה שהם למדו שנים על גבי שנים זה תיאוריה ולא פרקטיקה. 2. הן לא עושות שיווק, ככה שאף אחד לא שומע עליהם. והדבר החמישי והכי קריטי, מדעי התנהגות. זו ההמלצה שלך, זה תואר שבמקרה יש לי אותו תלוי במשרדים ברחובות שלנו, והוא ממש לא מכשיר לטיפול. קסימום שתמצאי בחוץ מהתואר הזה, זה נשים שעובדות ב-27 שקלים לשעה בעמותות מקסימות, שדורשות ממך לעבוד בלילות ובשישי שבת. עכשיו, באמת, תקשיבו לאנשים שבאמת באמת מבינים בתחום עצמו ובתוצאות שיביאו למשפחות שתלוו ולכיס שלכן, ובואו להכיר מקרוב איך אנשים באמת מצליחים בתחום, תצטרפו אליי לאינסטגרם.